שלום חברים, אנחנו בשאלה 23, השאלה האחרונה של הפרק המילולי, הראשון, ספטמבר 2023. שואלים אותנו שם מה מבנה הקטע. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לגשת לטקסט, יש לנו בסך הכל 5 פסקאות, ולהבין מה כל פסקה מתארת לנו. הפסקה הראשונה מסבירה לנו מה זה הקופונקטורה. היא מציגה לנו את אותה שיטה. הפסקה השנייה מדברת על העלייה, הנפילה, עוד פעם העלייה של השיטה הזאת, ולמה? למה זה קרה? למה הייתה נפילה? למה העלייה? פסקה מאוד מאוד ארוכה שזו התמצית שלה. הפסקה השלישית מתארת פרסום של ארגון הבריאות העולמי, דיברנו עליו גם באחת השאלות הקודמות, ומה קרה לפניו, מה קרה אחריו, מה ההשלכות שלו למעשה. הפסקה הרביעית מציגה סיבה אפשרית לכוח ריפוי של האקופונקטורה, לא בהכרח משהו יוצא דופן, אלא באמת שנגיד מה שהם אומרים, אחד מהם זה שהאקופונקטורה ממריצה את שחרורם במוח של אופיואידים, גם על זה דיברנו באחת השאלות הקודמות. והפסקה החמישית בסופו של דבר מציגה לנו סיבה אפשרית אחרת לכוח ריפוי של האקופונקטורה, ולכך שארגון הבריאות העולמי פשוט מתעלם מאופן ביצוע המחקרים שעשינו. אז אם ניגש למה מבנה הקטע מבחינת האופציות שמציעים לנו פה, חושבים שכולם מדברים על הצגת האקופונקטורה כדבר הראשוני. כמובן. עכשיו, מה שמציינים לנו בפסקה השנייה זה מגמות חברתיות שהשפיעו על מעמדה במזרח ובמערב. בסוף, זה הדבר היחידי שבאמת מדברים עליו. ואגב, אם תשימו לב, בכל שאלה פה יש 4 חלקים בכל תשובה ותשובה. זה כי ייחדו בתשובה מספר 3 את פסקאות 2 ו-3 לכותרת אחת, שזה באמת מגמות חברתיות שישפיעו על מעמדה במזרח ובמערב, מציינים למעשה את ההשפעה של ארגון הבריאות העולמי, מציינים את זה בפסקה השנייה, כאילו כהשלכה עם הפסקה השנייה, על מגמות חברתיות שישפיעו על מעמדה במזרח ובמערב. כלומר, תשובה מספר 2 שאומרת יישומיה במזרח והקושי של הרפואה המערבית לקבלם, זה לא בדיוק מתאים, אוקיי? וגם אנחנו צריכים לשים לב לשאר הדברים. בסוף, הפסקה החמישית נגיד, סוף של הטקסט, זה באמת פיקפוק בקשרות הגושפנקה שהעניק לארגון הבריאות העולמי. בסוף, אנחנו יכולים לעשות תשובה מספר 2 גם לפי זה שאומרים ביקורת על היחס, לא מדובר פה על ביקורת. לא מדברים פה בתשובות אחרות גם על המבנה במלואו, כל פעם בחלקים מסוימים שהם הולכים לאיבוד, ולכן תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה.